ועידת העבודה אישרה אתמול את הצעת היושב ראש, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', לבטל את השירים למגזרים. האם זה סוף למפקדי הארגזים? מה יעשו המועמדים הפחות אטרקטיביים ונוצצים? שלום ליושב ראש העבודה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ'. שלום אראל. לפני הכל, לפני שאנחנו מתייחסים לעניין שלשמו התכנסנו, את רוצה להגיב על סיפור ההוסטלים, הפרשה שנחשפה היום בצהריים. כן, וזה גם העניין שלשמו התכנסנו. כי הזוועה הזאת והחרפה הזאת שעכשיו רובצת עלינו כקטם כבד מאוד, קורית בגלל א', שהמדינה מפריטה את האחריות שלה לחלשים בחברה, ב', בגלל שמעסיקים עובדים בשכר זעום ביותר ולוקחים כוח אדם שלא קשיר לעשות את הדברים האלה, ג', כי אחרי שמפריטים עושים הפרט וזרוק ולא עושים פיקוח. אלה דברים שבנפשנו. מדינה נורמלית, נאורה ומוסרית לא יכולה להרשות לעצמה להפקיר את הזקנים שלה ואת החוסים שלה ואת החלשים שלה. שמעתי אותך אומר קודם בשידור שאתה מקווה שזה קורה רק במעט מקומות. קודם כל יש מקומות טובים, אבל אני אדע כל הזמן לדברים שהם בלתי נסבלים. כמו למשל, אני אתן לך דוגמה, כדי לחסוך בזמן ולחסוך בעלויות, אחרי שמפריטים לא מאכילים בחפית את החוסים, אלא תוקעים להם צינורית לגרון ומאביסים אותם כמו אווזים. כי אז, אתה יודע, מוציאים זה אמיתי, הלוגים. מה שאת אמיתי, אומרת... אמיתי, אמיתי. אמיתי, כן, אמיתי, אמיתי, כדי לחסוך אווזים, בזמן. כמו אווזים, מפתמים? מפתמים מהר עם צינורית לגרון. אז נניח, אם תהיה ראש ממשלה או שרת, וראית על תיק הבריאות, נניח דבר כזה, מה קורה? את בבת, את מפקיעה את המוסדות הפרטיים? זה קודם כל יש מהלך כמעט בלתי אפיל. לא, זה לא מדויק. דווקא יש מקום אחד, קודם כל, רוב ההפרטות שהתרחשו אין דרך חזרה. כן. אבל יש דברים שבנפשנו, כמו המוסדות לחוסים ניצולי שואה פגועי נפש, שחובה על המדינה להחזיר אותן מיד לאחריותה. כמו למשל, בריאות התלמיד, חיסונים לתלמידים. אבל עכשיו, אז זה תמיד, אתה יודע, אתה יכול להתפרס, אנחנו יכולים עכשיו לנהל שיחה ששם, וכל זאת אני רוצה לחזור. וגם, אתה יודע מה, בוא נגיד שאני אסכים איתך, ואני חושבת שצריך להפריט את הדבר הזה. כן. עדיין, הכשל המשמעותי ביותר, שאחרי שמפריטים, לא מפקחים יותר. סדום ועמורה, גיהנום ואין פיקוח, ועל זה הפוליטיקה. בגלל זה אני בפוליטיקה, בין היתר. בין היתר, ואתמול בוועידת מפלגת העבודה, את נוחלת ניצחון, למרות ההתנגדות. אבל אני אשאל אותך את השאלה ששואלים אנשי המגזרים, אומרים איך אני יכולים, איך נניח מישהו מהצפון שארבע שנים מתכונן לבחירות, והוא יודע שהוא מתמודד במחוז הצפוני מול אנשים שהוא מכיר, שמכירים את העבודה שלו, יכול להתמודד עם איציק שמולי או סתיו שפיר, או אפילו מרב מיכאלי שאומרת שהיא מתמודדת, שהם מוכרים ומפורסמים ושמות נוצצים, אין להם שום סיכוי. קודם כל במפלגת העבודה, בניגוד להרבה מאוד מפלגות, יש הבטחת ייצוג. במקום שריון, במקום שכמה אנשים ישבו בחדר סגור, יתקעו כף, או שמישהו יגייס 800 מצביעים מבני המשפחה שלו, פשוט מבטיחים ייצוג מכובד ברשימה לאותן קבוצות. אבל נציגי הקבוצות האלה צריכים להתמודד בקרב כל ציבור חברי מפלגת העבודה, ומי שמגיע ראשון... את לא חוששת מקרע עם הקיבוצים, עם הערבים, עם הדרוזים? תראה, אנחנו מפלגה דמוקרטית, אתמול התכנסה ועידה. 1800 איש, אנשים מאוד טובים מכל המגזרים, ותמכו בהחלטה שלי. לכן כנראה יש בה איזשהו היגיון. אתה יודע מה, ראשי מפלגות לפניי רצו לעשות את זה. הם הבינו שזה לא הגיוני, שבאיזה חדר סגור סוגרים מי יהיה נציג המושבים, מי יהיה נציג הקיבוצים, ששקיב שנה... שלא לדבר על הארגזים במפלגה שלך, שיש להם מחשבה עצמאית לפעמים. את כל הדברים האלה אני ממגרת בכוח. לא יכול להיות למשל ששקיב שנה נבחר ב-1200 קולות בתוך המגזר שלו. המגזר הדרוזי, ואחרי זה גם יגנוב את המנדט שלו וילך, וכנה לקיבוצים, וכנה למושבים. עכשיו, יהיה נציגים למקומות האלה, אבל הם יבחרו באמת, בצורה דמוקרטית, על ידי ציבור רחב וגדול, ולא בקומבינות בחדר סגור. לזה אני פשוט לא מוכנה להסכים. חברת הכנסת יחימוביץ, בעוד דקה אנחנו נשוחח עם חיים יבין על כמעט הייתי אומר, האינפלציה של עיתונאים בתקשורת. גם נדמה לי אצלך יש את מיקי רוזנטל, מרב מיכאלי, וגם סתיו שפיר שהיא עיתונאית, לא, וגם את עיתונאית במקור, לא יותר מדי עיתונאית. אני יכולה להוסיף לך את דני בן סימון. דני בן סימון, אבל עם הדור הקודם. קודם כל, אני כבר 7 שנים בפוליטיקה, ואני חושבת שהיו 7 שנים טובות לציבור, אני מתכוונת, כי עבדתי בשביל הציבור. ולכן אני כבר לא נחשבת עיתונאית. לא, אני לא אמרתי שאת עיתונאית, את לא. אם כי אני מאוד, אני מאוד מאוד גאה בעבודה שעשיתי כעיתונאית, כי הייתי עיתונאית לוחמת ודעתנית ושיניתי דברים. כן, יש אינפלציה. יש שלח עכשיו שנכנס. אולי צריך,
תראה, קודם כל, הרבה מאוד מהעיתונאים שברבות השנים, וזו הייתה תופעה שהייתה ישנה, היא לא חדשה, נכנסו לפוליטיקה, הפכו לפוליטיקאים טובים. יש משהו בדבר הזה שהוא כן מייצר איזושהי נקודת זינוק טובה להיות פוליטיקאי טוב, אבל אין ספק שעכשיו זאת תגזמה, והחובה שלי, בתור יושבת ראש מפלגה, לדאוג לרשימה מאוזנת, שתהיה אטרקטיבית כמה שאפשר, שיהיו בה נציגים מתחום החינוך, מתחום ההייטק, מתחום הצבא, מתחום השלטון המוניציפלי, וגם מהתקשורת. ולא רק מעמוד הדעות של הארץ. אבל בוודאי לשמור על איזון בין כל אלה. חייב של האחרונה. תראי, מדברים על גוש השמאל שלא מסוגל להתאחד, וכלל לא ניכנס עוד פעם לזה. אבל פרס... לא, אני לא מקבלת את החלוקה הזאת לגוש שמאל וימין. אני חושבת שזאת חלוקה ישנה שעבד עליה. אני שואל, אבל מדברים, אני שמעתי שמציעים לנשיא, שמעון פרס, לרוץ בראש הגוש. את תפנית מקומך עבור? אני לא מאמינה שהדיבורים האלה רציניים. אני בטוחה שנשיא המדינה שמעון פרס דוחה על הסף כל הצעה כזאת, וזה לא נראה לי באמת רלוונטי. יושב ראש מפלגת העבודה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', אני מודה לך שבאת לכאן. תודה, אראל.